שכולם חוזרים הביתה מהבילוי שלהם בשלוש לפנות בוקר, אז אני בעצם מתעורר, קם לפני התרנגולת אפילו. לא פשוט לקום כל בוקר בשעה כזאת, בשעה שלוש, אבל פחות או יותר הגוף כבר התרגל. התריס נפתח בשעה שלוש בכל מקרה. אז מה אתה עושה בשבת? חוזר לישון. חוזר לישון במחאות, ממשיך לשכב. אני שראל אושמן, בן 49, עוד מעט 50, אב לשלושה ילדים. כבר 10 שנים אני עובד בעיריית תל אביב יפו כנהג משאית לפינוי אשפה, משאית זבל. אני מאוד אוהב את העבודה שלי. אני חוזר הביתה בסביבות 11 בבוקר, אז יש לנו את הזמן גם לבשל לילדים, גם להיות איתם בשיעורי בית. אני חושב שזה פלוס ענק ששווה מיליונים. בעיר של 500,000 תושבים, גורם סיכון מספר אחד זה האשפה. ברגע שלא מפנים אותה, זה גורם למחלות, לסירחון, זה פשוט בלתי נסבל. מה שאני בודק עכשיו זה שהתריס נסגר, שהמסרק עולה, שהכל תקין פה, כל המשקולות פה מאחורה. אני בודק את כל המסעית. עכשיו אנחנו נוסעים לאסוף שני פועלים בעצם שעובדים איתי, אולג ושרבוש. הקשר שלנו הוא מצוין. כמה אנשים את יכולה להכיר בשעה 4 בבוקר? יש לנו תל אביב אחרת, חוויה אחרת. מה ישראל? מה נשמע? טוב, מה איתך? יש חובות צרים פה, אני אומר לך, זה מטורף. יש לנו חסימה ואין לנו ברירה, אנחנו נצטרך לנסוע את כל מה שבאתי ברוורס. הרבה אנשים בעצם מתלוננים על הרעש שאנחנו עושים, אבל צריך להבין שיש לנו 680 קילומטר של רחובות לפנות. בשעות מאוחרות יותר יש פקקים, יותר קשה לנהוג, זה כמעט בלתי אפשרי. הנה התחיל לעלות האור. תנחשי כמה השפעה בן אדם מייצר ביום. 1.1 קילו. אם אנחנו לא נפנה יום אחד, נשאר ברחובות איזה 500 טון זבל. אז עכשיו אנחנו בעצם עושים הפסקת צהריים, שזה מאוד מצחיק, כי אנחנו בשעה 8 בבוקר. שמעתי שיש סטיגמה של לעבוד עם זבל, זה לא נחשב, אבל ההפך הוא הנכון. עבודה טובה, סוג של שליחות. אני מאוד נהנה. סיימנו את העבודה, את כל האזור נקי. עכשיו אנחנו נוריד את אולג ושרבוש בתחנת העבודה שאספנו אותם בבוקר וניסע לאתר השפיכה, לחיריה. ישראל, תודה רבה, יום טוב! ביי, ביי, שרבוש, ביי, אולג, יום טוב! ביי! יום טוב! כל נהג מגיע לחיריה, שוקל את המסעית ושופך אותה במפעל RDF. אספנו היום 8.5 טון, שזה המון. יש שמועה שאתם בכלל לא במחזרים, שזה הכל הולך לאותו מקום. מה, נראה לך? יש קו נפרד לכל סוג אשפה. אם את רוצה, את מוזמנת לקום עוד פעם בשלוש בבוקר ולבוא לקו של נייר או קו של אריזות. נו, חברים, אתם עייפים? מאוד, אתה? אני רק התחלתי את היום.